ברוכים הבאים לסלייד הטק 1-on-1, והיום אנחנו ביום סגריר זה מתארחים במטה החטופים. יש לנו את העונג לראיין את הסב פוזניאק. אסבר איך אתה התחלת, איך הוא קם, מתי הוא קם, ונמשיך מעלה. אוקיי, אז בשביל אוקטובר בנות משפחה שלי היו במסיבה, במסיבת טבע ברעים, הודיה ותאיר דוד. ויום למחרת, שהתחילה המתקפה של חמאס, אז הם התקשרו לאבא שלהם אורי, ואמרו להם שהם ברחו ליער בארי, כי הם התחילו לשמוע יריות של מחבלים. וזו הייתה בעצם השיחה האחרונה ביניהם, באזור 9:30 בבוקר, שבו... ביום ראשון, שבת. ביום ראשון כבר. שבו הם הסבירו לאבא שלהם שהן מתחבות מפני המחבלים, הוא שמע יריות, הוא ביקש מהם להעמיד פני מתות. לצערי, לאחר 6 ימים אל תוך האירוע, מצאו אותם ביער בארי, לאחר שהם נרצחו. אבל באותו זמן לא ידעתי זה. אורי, אבא שלהם, מתקשר אליי, מכיוון שאני עובד כיועץ תקשורת אצל רונן צור, שאל אם אני יכול להקים סוג של יוזמה ולאחד את המשפחות. כמובן שהסכמתי ישר, התקשרתי לרונן לבוס שלי, הוא אמר בוא נצא לדרך, תגייס כמה שיותר משפחות ונקיים מסיבת עיתונאים ביום ראשון בערב, 24 שעות לאחר האירוע. אז נכנסתי לקבוצה עם משפחות שאורי חיבר אותי אליהם, הסברתי להם שאנחנו רוצים להקים מטה, שהמטרה שלו לתת מענה הוליסטי למשפחות סביב הנושא הזה של החזרת כל החטופים ואיתור כל הנעדרים. וביום ראשון כבר היה לנו סוג של כמעט קרוב ל-60 קרובי משפחה מדרגה ראשונה. תוך כדי היום, שהכרזנו על מסיבת עיתונאים ביום ראשון בערב, יצרו איתי קשר שני אנשים נוספים שהקימו יוזמות מקבילות אלינו. אחד זה דודי זלמנוביץ', עורך דין דודי זלמנוביץ', שהאחיין שלו, עומר שם טוב, נחטף גם כן מהמסיבה. ויועץ תקשורת נוסף בשם חיים רובינשטיין, שגם הוא ריכז כמות של משפחות. התאחדנו יחד למטה אחד, וביום ראשון בערב, 24 שעות אחרי האירוע, הקמנו את מטה המשפחות להחזרת החטופים והנעדרים. והמטה הזה מעניק מענה הוליסטי למשפחות. יש לנו כמה וכמה צירים. יש לנו קודם כל ציר של מסע ומתן, מומחים למסע ומתן מעסקאות שליט ועסקאות אחרות. שהמטרה שלהם זה לייעץ למשפחות, להסביר להם איך מסע ומתן מול החמאס או מול כל ארגון טרור באופן כללי, איך הוא עובד. מי שנמצא בראש, יש לנו שם את שמשון ליבמן ואורי סלונים, יוסי כהן שהוא בעצם סוג של ראש המוסד לשעבר שמהווה גוף מחבר בינינו לבין הממשלה וגם מייעץ למשפחות. יש לנו ציר דיפלומטי בראשות דניאל שק, שהוא היה דובר משרד החוץ לשעבר ובכיר מאוד במשרד החוץ בשלל של תפקידים, שהמטרה שלהם זה לייצר לחץ בינלאומי על מנהיגי המדינות ועל ארגונים בינלאומיים, בכדי להוביל לשחרור החטופים, להסביר שהפשעים שחמאס דאש מבצע הם פשעים נגד האנושות, פשעי מלחמה, כי מדובר פה גם בחיילים וגם באזרחים, ולצערי גם בילדים ואנשים חפים פשע. אז מדי שבוע אנחנו שולחים משלחות עם משפחות שמספרות גם את הסיפור האישי שלהם וגם על הפשעים של חמאס, מנסים לבצע סוג של לחץ בינלאומי שבסוף התנקז אל עבר המדינות המרכזיות שיכולות לסייע בשחרור, שזה קטר, מצרים, טורקיה, כמובן גם ארצות הברית בערוצים שלה. וכל זה בשביל בעצם להסביר מה קרה באותה שבת שחורה ומדוע צריך להחזיר את כל החטופים באופן מיידי. מדובר בסכנת חיים. בכל שבוע אנחנו, מלבד העצרת המרכזית ופעולות מרכזיות לשחרור כל החטופים, אנחנו כל פעם מתמקדים בסקטור מסוים, קבוצה מסוימת. לא חלילה אנחנו, זה לא שחלילה אנחנו זונחים את שאר האנשים, אבל בכל שבוע מתמקדים בקבוצה מסוימת. בשבוע שעבר דיברנו על נשים בשבי ועל כל הסכנות, בין עם הרפואיות, כל הנושאים של הפרות משפטיות בנושא של היבטים של שווי של נשים במהלך מלחמה.
והשבוע, בגלל שאנחנו עוד מעט נציין את יום הילד הבינלאומי, אנחנו מתעסקים בילדים בשבי, שזה אבסורד. יש קרוב ל-40 ילדים מתחת לגיל 18 שחטופים עכשיו בחמאס. חלקם בני 9 חודשים, ילדים קטנים שעושים את הצעדים הראשונים שלהם מתחת לאדמה בשבי. שזה בלתי מתקבל על הדעת. קיימנו אתמול עצרת מרכזית יחד עם ההורים של חלק מהילדים הללו. בירושלים. גם בירושלים וגם בתל אביב. כן. בירושלים, מכיוון שלצערי כרגע ממשלת ישראל לא הציגה את הדרישות שלה לביצוע של עסקה להחזרת החטופים, אלא שמענו רק מה חמאס רוצה, מה קטר רוצה, מה ארצות הברית מצפה, אבל לא שמענו מה הדרישות של ממשלת ישראל בשביל לבצע את העסקה הזאת. אז ביום שלישי יצאנו לדרך עם צעדה מכיכר החטופים כאן ברחוב שאול המלך בתל אביב, למשרד ראש הממשלה בירושלים, וכל זה בשביל לקבל דבר מאוד מאוד מינימלי, יחס מקבינט המלחמה שיסביר לאן מועדות פניו. לבסוף, לאחר הצעידה, לאחר שהגענו למשרד ראש הממשלה בירושלים, קבינט המלחמה נאתר לבקשתנו. אתמול המשפחות נפגשו עם חברי הקבינט גנץ ואייזנקוט, וביום שני, מחר, אנחנו אמורים להיפגש עם ראש הממשלה ועם גלנט, בכדי לשמוע מה הם יעשו בכדי להחזיר את כל החטופים הביתה. כל יום שהחטופים האלה נמצאים בתת תנאים, ללא כניסה של הצלב האדום וללא תרופות מצילות חיים, מעמיד אותם בסכנת חיים ממשית. לצערי כבר ראינו כמה חטופים שנרצחו במהלך הזמן שנמצאים שם בשבי. אז כל יום הוא סכנת חיים. מחר אנחנו גם הולכים להפגין מול ארגון יוניסף, הפגנה שגם היא בנושא של הילדים, קרוב ל-40 ילדים שרטופים בעזה, מצב שהוא בלתי מתקבל על הדעת. אז לסיכום, אני רק אסכם את מה שאמרתי. אנחנו אמנם בפודקאסט, אז אני מניח שזה הלחץ של הזמן הוא פחות נורא, אבל המטרה שלנו היא להעניק מענה הוליסטי למשפחות. אז יש לנו ציר מסע ומצן, ציר דיפלומטי, מוקד פעיל 24/7 שנותן מענה, בין אם זה מענה פסיכולוגי למשפחות. יש לנו ציר משפטי שעוסק לא רק בהבחנה וחקירה של הפשעי מלחמה, הפשעים נגד האנושות שחמאס מבצע, אלא גם פועל בשביל לפעול למען מיצוי זכויות עבור המשפחות. דברים שהם זקוקים מהמדינה, בין אם זה כסף, סיוע פסיכולוגי, עבודה מול ביטוח לאומי. אז יש לנו ממש גוף שעוסק במיצוי זכויות עבור המשפחות. עכשיו, דבר ראשון, כמה מתנדבים יש לכם עד כה? יש לנו קרוב ל-4,000 מתנדבים בכל רחבי הארץ. המיקום המרכזי שלנו הוא פה במשרדים של צ'ק פוינט ופרמטר 81, כאן בלאונרדו דה וינצ'י 13, ואנחנו גם מתמקמים בכיכר החטופים, שזו אזור הכינוס המרכזי של המשפחות. מדי שבת מתקיימת הצוות שם, ויש מפגשים ואירועים שאנחנו עורכים שם, סביב כל מיני מיצגים שהאומנים ערכו שם במיוחד עבור המשפחות. אבל אנחנו עובדים גם בירושלים, גם בצפון, יש לנו כמה וכמה שלוחות. עכשיו, אמרת שהיו משלחות לחול של משפחות החטופים. עם מי נפגשתם ומה הם אמרו לכם? כמעט כל ראשי המדינות, החל מביקור עם הנשיא ביידן כאשר הוא היה פה בישראל, ראש ממשלת קנדה, נציגים מהאיחוד האירופי, הצלב האדום, כל אדם בכיר, ראש מדינה, ראש פרלמנט, חברי סנאט, שהמטרה שלהם זה כמובן להשמיע את הסיפור של היקירים שלהם, להסביר את הדחיפות, את הפשעים הפשוט מתואבים שארגון חמאס דאעש עשה, ולדאוג שהם יפעילו את כל הלחץ הבינלאומי שצריך בשביל להחזיר את כל החטופים הביתה. כל מי שנמצא בעזה. כלומר, לא רק מהמבצע הנוכחי, ממבצע חרבות ברזל, אלא גם חיילים ואזרחים שנלקחו בשבי בעזה, בין אם זה אורון שאול, אדר גולדין, אברה מנגיסטו והסיים. מה מנכ"לית הצלב האדום אמרה לכם? זה אבסורד שאין עוד חיים מהשבויים, מהחמאס,
דאש לא נותן. נכון. זה התפקיד שלהם. לצערי, חוץ מאמפתיה ואמירות שהן כרגע מבחינתנו ריקות מתוכן, על כך שהם מנסים לעשות את המיטב בשביל ליצור קשר עם ארגוני החמאס, לא ניתנו תשובות קונקרטיות. לעומת זאת, כן ראינו שהצלב האדום מבקש גם מנציבות בתי הסוהר בישראל וגם מארגונים נוספים ישראל, ממשלת ישראל, לנהוג בכבוד ובאופן הומניטרי מול האסירים, אותם מחבלים מתואבים שנמצאים פה בישראל במאסר. אז אנחנו דורשים מידה כנגד מידה. לא יכול להיות שיינתן סיוע הומניטרי או מה שנקרא מתן טיפול רפואי למחבלים שעם דם על הידיים כאן בישראל, אבל עדיין אין לנו שום מידע על החטופים, ואנחנו לא יודעים מה המצב הרפואי שלהם. יש לנו פה ציר רפואי שהוא פועל בכמה גזרות. אחד מהגזרות שלו זה מיפוי כל הצרכים הרפואיים של כל אדם ואדם שנמצא כעת חטוף בעזה. החל מכאלה עם מחלות כרוניות ועד כאלה שהם פצועי ירי, שנחטפו ותוך כדי נורו במהלך החטיפה, ואת כל הדברים האלה שלחנו לצלב האדום. ולצערי, עדיין לא קיבלנו מענה, אפילו לא גינוי גורף מצידם לגבי הפשעים המתואבים שנעשו שם בשביל אוקטובר בעוטף עזה וביישובי הדרום. עכשיו אנחנו ראינו שהממשלה אישרה להכניס סולר לעזה ו... מים וקנאים הומניטריים בלי שום תמורה. איך זה יכול להיות? אני שמעתי אתמול את מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה לצד חברי קבינט המלחמה. הוא הסביר שמדובר בסיוע הומניטרי מינורי שנועד בשביל לתפעל את כל מערך הביוב והתשתיות בעזה בשביל למנוע מגפה גם בקרב האזרחים והתושבים בעזה וגם בעיקר בקרב חיילי צה"ל שנמצאים שם. אני רוצה להאמין לו, ועדיין אנחנו רוצים שכל סיוע הומניטרי שנכנס לעזה, ואין לנו רצון לפגוע באנשים, לא יודע אם לקרוא להם חפים מפשע אחרי מה שראינו בשביל לאוקטובר, אבל באנשים שהם לא נמנים על מחבלי חמאס, אבל אנחנו רוצים שכל סיוע הומניטרי שניתן לאנשים בעזה יינתן אך ורק לאחר שלכל הפחות הצלב האדום נכנס לעזה, ראה את החטופים והעניק להם טיפול רפואי מציל חיים. יש שם אנשים שללא התרופות שלהם וללא טיפול רפואי ראוי פשוט יגססו וימותו. ראינו את זאת בת 64, חולת הסרטן שנרצחה בשפי. זה אסון ונורא. העצרת בארצות הברית, שהייתה מעל 300 אלף איש, היה לכם קשר איתם? כן, אנחנו נמצאים בקשר מתמיד עם הקהילות היהודיות בארצות הברית ועם כל גוף שפועל למען מדינת ישראל בארצות הברית. אני יכול להגיד לך שזה באמת היה מפגן עוצמה אמיתי והכרחי בעת הזו עבור מדינת ישראל, מכיר מכיר, גם של הציר הרפובליקני וגם של הציר הדמוקרטי, וזה דבר שהוא לא מובן מאליו, אבל זה פשוט הבנה מאוד מאוד פשוטה שמה שעכשיו מדינת ישראל מתמודדת איתו, אם הוא לא ייעצר על ידי מדינת ישראל כאן בעזה, זה בסוף יגלוש גם למקומות אחרים. אין הבדל בין ארגון חמאס בישראל לארגון דאעש שפועל באירופה או במדינות אחרות בעולם, אין הבדל בין חמאס לבין אל-קאידה, מדובר בארגוני טרור רצחניים שבחסות אמונה דתית קיצונית הם רוצים לחסל ולפגוע בכל מי שלא שהם, הם מקדשים את המוות, ואנחנו, אני קורא לזה אנחנו, מדינת ישראל, המערב, מקדשים את החיים. אז יש, במקרה הזה זה מאוד מאוד שחור ולבן, או שאתה בעד החיים, או שאתה תומך, מי שלא תומך בישראל, תומך באותם מפגעים נוראים, וזה בלתי נסלח. אנחנו עכשיו ראינו גם את ארדואן, נשיא ארצות, נשיא טורקיה, מדבר, קורא למדינה שלנו מדינת טרור. לא נשמע דבר כזה. ורואים את ההפגנה הגדולה שהייתה בלונדון,
נגד ישראל. זה מדהים איך אנשים לא תופסים את זה. אנחנו הצדיקים והם טרוריסטים, לא מבין איך אפשר. אני מסכים איתך, זה מצער מאוד, לצערי, גם בתוך משהו שהוא מאוד מאוד ברור, טבח עם, פגיעה בחפים מפשע, גם לפה לפעמים נכנסים אינטרסים פוליטיים צרים, גם ברמה הגיאופוליטית. המטרה שלנו אבל זה כמה שיותר לפעול בכל הנוגע להסברה ובזירה הבינלאומית, בשביל להציג את הפשעים של חמאס כפי שהם, שלא יהיה דרך להפות אותם, להצדיק אותם. מדובר פה בניסיון לרצח עם, בפגיעה בילדים, בנשים בהיריון, באזרחים חפים מפשע. אין לזה שום הצדקה. לא משנה מה קדם לזה או איזה סוג של סכסוך ישראלי-פלסטיני. אין לזה שום הצדקה וצריך לגנות את זה מקיר לקיר, לא רק כאן בישראל, בכל העולם. כן, זה מדהים, זה קטסטרופה. טוב, בנימה התשובה הזאת ובתקווה שכל השבועים יחזרו כמה שיותר מהר ובריאים ושלמים, תודה על הרעיון. מקווה שהפרודקאסט יעזור במידה מסוים את החזרת השבועים. אני מאוד מאוד מקווה שעד שהפודקאסט יעלה לאוויר, ישודר, יהיה לנו כבר קצת בשורות טובות, אתה יודע. אני באמת נכנסתי לזה בשביל דבר אחד, אני מודה, ברמה האישית מאוד רציתי להציל את בנות המשפחה שלי, אבל יש כאן עוד 238 חטופים ומאות משפחות שמחכות שהיקרים שלהם יחזרו הביתה בשלום. אפשר וצריך להחזיר אותם. האחריות על כך היא של ממשלת ישראל. היא אחראית על האזרחים שלה. ולצערי, לא תהיה תקומה למדינת ישראל, ולא תהיה שום תמונת ניצחון בלי החזרת כל החטופים הביתה. כולם כולל כולם, אזרחים וחיילים כאחד. ואלו עם דרכון זר ובלי דרכון זר, אצלנו אין שום סלקציה. אנחנו רוצים את כולם הביתה עכשיו. מי שאחראי לזה, זה אך ורק מדינת ישראל. טוב, תודה, ומקבל בשורות טובות. הלוואי. בנימה אישית, אנא גלגלו למטה ולחצו על מנוי כדי לעזור לי לממן את ערוץ היוטיוב הזה. תודה ונתראה ברעיון הבא.